חתיכת בלאג. סתם, זו הייתה הסיבה של הכיתה שלי. וואי. סתם כזה. אוקיי, קיצר. הנושא שנדבר עליו היום הוא מורים. יש את המורים האלה שאתם מכירים אותם בטוח. זה המורה שלי. היא כל הזמן משתמשת בלוח חכם. כשהלוח חכם לא עובד, אני מנסה לתקן אותו. ואם היא לא מצליחה, אז היא חייבת להשתמש בלוח ענק. אז שאני את המורים האלה. כי הם כל הזמן אומרים, אוקיי. אני ממש לי מה אוקיי שלהם. אוקיי. אוקיי, עכשיו הפיג'מות. ביוש.